טוב, אז אני הייתי אחרי ההרצאה עכשיו של כדור בראש של שון עמר. ההרצאה הכי טובה שהייתי בה כבר עד היום, והייתי בהרבה הרצאות. ההרצאה שנתנה כל כך הרבה מוטיבציה וכוח להמשיך הלאה, הביאה לי פרופורציות לחיים. הכל בזכות שון עמר שעזר לנו, ואני באמת מודה לו על הכל. הוא היה פשוט גיבור, וכמה שהוא נלחם ולא מוותר, זה היה פשוט מעורר השראה בקטע מטורף. מה שבעצם לקחתי מההרצאה זה את הכוח להמשיך הלאה. כי גם אני בתור אחד שאיבד הרבה בחיים, אני איבדתי את שני ההורים שלי, בהתחלה שקעתי בדיכאון, וכאילו עם הזמן גם אני הבנתי אז שאני צריך לקחת את הכל בפרופורציה וחייב להמשיך, אבל ההרצאה גם שפה אני רואה עוד מישהו שגם עבר איזה משהו בחיים, וגם יודע מה זה הכוח הזה של וואלה, אני עוד שניה כבר לא פה, וגם אני הייתי כאילו במחשבות כאילו לא טובות. ואז אמרתי, אני חייב את הכוח להמשיך, וההרצאה הזאת נתנה לי פשוט להמשיך עוד ועוד. אם שאתה היית פצוע ולא יכול לזוז וממשיך להתאמן, אז אני גם חייב, אני חייב לקבל את הכוח להמשיך הלאה, לעשות עוד ועוד ועוד, לתרום ממה שאני יכול, מהמעט שיש לי, ולתרום כמה שאפשר, שאנשים אחרים יהיו שמחים גם. הרצאה מדהימה, באמת, היה כל כך כיף להיות פה, הייתה כל כך מעניינת, והייתה באמת מדהימה, ושוב תודה לך.